אני שמחה לארח את דורית שר בשרשרת אזור הגאונות בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555, והנושא היום איך להפוך מורכבות לערך עסקי. דורית היא מנכ"לית ובעלים של חברת אקספריטי, חברה שמלווה הנהלות בתהליכי AI וטרנספורמציה עסקית. ברוכה הבאה דורית. ברוכה נמצאת ותודה שהזמנת אותי, איזה כיף. אני אספר שדורית אני מכירה הרבה מאוד שנים, וכשהתבקשתי לראיין מישהו על נושא של אזור הגאונות, היה לי ברור שאת הראשונה שחשבתי עליה. וואי. לדורית יש יכולת מופלאה לחבר בין התמונה העסקית לטכנולוגיה, לאנשים, ולהביא לארגון את הפתרון המדויק ביותר עבורו. אז אני רוצה לשאול אותך, כולם מדברים AI, ארגונים רוצים להטמיע תהליכי AI, יש הצפה מטורפת. במה אקספריטי שונה? מה אקספריטי עושה אחרת היום בשוק? טוב, אז קודם כל באמת את מאוד צודקת בעניין הזה של AI הפך עכשיו להיות סוג של, אני קוראת לזה תרופת אקמול. כואב לך הרגל, לוקח אקמול, כואב לך הגב, לוקח אקמול וכן הלאה וכן הלאה, אבל AI זה לא אקמול, בסדר? זה עוד אמצעי בתוך שרשרת גדולה של אמצעים שנועדה לשפר את הארגון. אז במה אקספריטי שונה? אני חושבת שההבדל המרכזי זה שאנחנו לא מתחילים מהפתרון, אנחנו מתחילים מהבעיה. ואני תמיד אומרת, פתרונות יש הרבה, בסדר? יש המון המון פתרונות וכולם יכולים לעשות המון המון דברים ויש המון כלים וכל אחד יכול אפילו לעשות בעצמו, זאת לא השאלה. בסדר? השאלה היא לא איפה לשים AI, השאלה היא איפה ה-AI באמת יכול להזיז את המחט, מה שנקרא, באמת להשפיע על המדדים העסקיים של הארגון, ואת זה מדהים. מה שאנחנו מחפשים. ולכן תמיד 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 בכל ארגון שאנחנו נכנסים אליו, אנחנו קודם כל מגדירים נכון את הבעיה העסקית ואת המדדים העסקיים שהארגון בעצם רוצה לשפר. אם זה זמני טיפול, אם זה זמני המתנה של לקוחות, אם זה כמות של עובדים שעוסקת בנושא מסוים, או להגדיל הכנסות. יש המון מדדים עסקיים שאנחנו יודעים לאפיין אותם, להגדיר אותם, לזהות מה צוואר הבקבוק או מה הגורם השורש, נקרא לזה ככה, שגורם לבעיה העסקית להיות אותה בעיה עסקית, ומפה אנחנו בעצם יודעים להביא את הפתרונות הנכונים, שהם מחלקם היום פתרונות AI, אבל לא רק, לפעמים זה שינוי של תהליך, לפעמים זה הגדרה שונה של מבנה ארגוני, זאת אומרת יש כל מיני דברים שכרוכים בתוך הדבר הזה. תכף את תסבירי לנו את זה, כן. אבל זה באמת נשמע, קודם כל זה מדהים, כי זה באמת התהליכי עומק האלה שאני מאוד מאוד אוהבת. זה ממש תהליך מקצה לקצה, שדורש הרבה מאוד מיומנויות. ואני רוצה לשאול אותך, כמי שמובילה את אקספריטי, איפה את מזהה באמת את אזור הגאונות שלך ככה בכל מה שתיארת כרגע, כי זה מאוד רחב, זה... תראי, האמת היא שלבוא ולהגיד, לדבר על אזור הגאונות שלי זה קצת קשה, בסדר? אני אני לא יכולה לספר, מהאנשים, אבל אני מעדיפה אני לא שאת. מהאנשים שזה, אבל אם רגע אני צריכה להסתכל לאורך כל החיים שלי ולאורך כל השנות הקריירה שלי שכבר עברו כבר את ה-30 שנה, 31 ליתר דיוק, אני חושבת שהיכולת המרכזית שלי זה באמת קודם כל הראייה המערכתית הזאת ובאמת ההוליסטיות הזאת שמחברת בין היבטים עסקיים, תהליכים, טכנולוגיים ותרבותיים. זאת אומרת, אני יכולה בפרק זמן מאוד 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 קצר להיכנס לארגון ולשמוע את מה שהארגון אומר, ובסט שאלות מאוד קצר אני מזהה מאוד מאוד מהר איפה צווארי הבקבוק המרכזיים ואיפה באמת צריך לטפל, כי אני תמיד אומרת, תקשיבי, אפשר לטפל בהמון דברים, בסדר? ובכל ארגון יש המון דברים שאפשר לטפל בהם, אפשר לייעל אותם, כמו אנחנו כבני אדם. נכון, יש לנו הרבה דברים לטפל בעצמנו, אבל לא בכל דבר חייבים, בסדר? ואני מחפשת את אותם דברים שבאמת משפיעים שיעשו את ובאמת השינוי. שעושים את השינוי בדיוק,
ובהם אני מתרכזת, ואז אני גוזרת אחורה ומזהה באמת איפה צווארי הבקבוק המרכזיים, מהם גורמי השורש, ובהם אני מטפלת. אני חושבת זה העניין אצלי. אני יכולה להעיד שזה נכון, כי ראיתי אותך גם בפעולה. אני כן אספר לך שכמי שעובדת עם ארגונים, אני רואה הרבה פעמים שארגון מחליט שהוא מאוד רוצה להיכנס לתהליכי AI, אבל עד שהוא באמת לוקח את הפעולה הראשונה ועושה את הצעד, הם יושבים הרבה זמן על הגדר. ממה הם חוששים כל כך? תראי, אני חושבת שנכון להיום אני מזהה שלושה דברים מרכזיים שככה מפריעים לארגונים לעשות את הצעד הראשון. אז דבר אחד, דרך אגב, שלושתם לגיטימיים ומה שנקרא בסלע, זאת אומרת זה אני שלושה, ממש רואה את זה, אני ממש